the student. They wake up a bit slower than the 1+5. This young male is late for his 9 a.m. again. Fortunately, his phone gets a day's power in half an hour. He captures notes with the telephoto lens to get back to more important things. The reading mode will help take the strain off his eyes while working on that last-minute all-nighter, fueled on nothing but a mix of energy drinks, memes, and the crushing weight of that student loan. Ready to do it all over again. מחשימם של הסמארטפונים, כל הילדים, כל היום. אבל זה, אבל זה מה שאמרו על ספרים. זה שרפו לא, לא, גם ספרים. ממש, ספרים, הלוואי קוראים, אבל הילדים שרפו ספרים. רגע. קוראים ספרים בסמארטפון. איך הגעת מספר זה אותו דבר, כי אתה מזכיר לי את אלה שדיברו לא יפה על ספרים, בתקופה שרק ספרים יצאו, אמרו שזה משחית את זמן בני הנוער. מי הם משחית את זמן? הלוואי זה יקרו ספרים. אמרו את זה על ספרים, מה אתה מדבר על בבל, חש קנדי? מה נותן בלצחק חש קנדי? זה מה שאמרו. טוב. לימודים טכנולוגיים, אתה פזבזת את התור שלך, משרד החינוך מתכוון להתיר שימוש מבוסס בטלפונים חכמים בשיעורים בבתי ספר, עד היום זה אסור, מומחים החליטו שזה יכול דווקא לסייע. אלי שאוטי מהפעה. אתה מזהים, כן, אתה אחרון. אם מערכת החינוך הייתה כמו שצריך מופרטת, אז לא הייתי מצייצת בקשר לזה, הייתי אומרת, כל בית ספר כזה יקבע את הכללים שלו, וההורים יחליטו, הם שולחים את הילדים שלהם לבית ספר שיש שם פיקוח על סמארטפונים, או לחלוטין אוסר על הכנסת סמארטפונים. כן. ברגע שזה בא ממשרד החינוך ומלמעלה, ויש עוד הנחיה של משרד החינוך ושל ועדות של פדגוגים, שיודעים יותר טוב גם מההורים, גם מהמורים וגם ממנהלי בית הספר, איך לחנוך לנערים על פי דרכם, אני מתנגדת לכל דבר שיוצא ממשרד החינוך. הבנתי. אני דווקא חושב שלפי השיטה שלך עירית, אז בואו נסגור את משרד החינוך. כן. יש כזה שיטה ונפריד את החינוך. לא, זה לא... אני דווקא אוהב את הרעיון. אני חושב שזה חשוב. אני חושב שהיום הילדים, הפלאפונים זה טירוף. אני חושב שההשוואה שלה אני בין קנדי קראש לספרים, הייתה השוואה מעניינת. מעניינת. מעניינת, אני לא אומר. לא נותנים לי לדבר. אני גם אומר, אתה יודע מה? שירו שאנחנו באמת אוהבים אחד את השני, אני מפסיק. הנה, ככה, דבר. דבר. לא, תראו. רק אותי מזניחים. לא, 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 דבר. סליחה, אני גנבתי. אתה ילד, אתה הרבה אחד ללימודים. דבר. קרוב ללימודים, אנחנו רחוקים. אני... בגלל שאני יושב בחדרי הרצאות והם באים עם הטלפונים וקשה לי והיום הם היו מה זה בטלפונים ונכנסתי בהם היום. זה מבאס. אני יודע, זה מבאס בעיקר בגלל שאני יודע שהם לא עושים דברים שקשורים לשיעור. לפעמים מישהו אומר לי, לא אני, בדקתי בדיוק בגוגל משהו שאמרת. הכל בסדר, אבל אתה יודע איך אומרים. גוגל בטינדר. אבל אני חושב שאין ברירה. זה בא, זה לא יעזור לאף אחד כלום. זה מגיע, הדבר הזה הופך להיות מרכזי גם מבחינת יכולת השליטה שלך ולהתמקד בחומרי לימוד, אני צריך ללמוד להתרגל. א', בנט הכריז שהמדיניות שלו זה לתת למנהלים לקבוע, אז אני לא מבין את זה. ב', גם ההוראה שהייתה עד היום הייתה אות מתה. וג', הסיפור האמיתי פה שיש מבנה אחד חברתי שלא השתנה כבר 940 אלף שנה, וזה הכיתה. צריך להיות טיפש אמיתי כדי לחשוב שמה שקורה היום, מורים עומדים בתוך כיתה ומעבירים לילדים מה שקורה, ימשיך לו עוד הרבה שנים. אמרת דברי שכל, עברי דמיון טעם, זהו. לא רציתי להגיד את זה ככה.